מומחה ליחסים בינלאומיים במרכז הבינתחומי בהרצליה. אנחנו רואים את התמונות הקשות מאוד מברצלונה, את התמונות הקשות מארצות הברית, אבל אני רוצה שנדבר עכשיו על הבחירות האלה. איזה תוקף יש ל-90% תמיכה בהיפרדות מספרד של התושבים שם? אפס. יש פסק דין של בית, קודם כל יש חוקה, ויש פסק דין של בית המשפט העליון בספרד, שאין שום תוקף למשאל עם הזה. אבל כמובן שהיות וראש הממשלה רחוי קיבל את ההחלטה השגויה בעיניי להשתמש באלימות נגד הבוחרים, זה הפך לאסון יחסי ציבור בשבילו ובשביל הממשלה שלו. הוא היה צריך להסתפק ולהגיד, זה בלתי חוקי. זהו, מה היה קורה לו הוא היה נותן למשאל העם הזה לעבור? התוצאות, אני משערת שהתוצאות בטח הגיעו לממדים של 90%, בין השאר גם בגלל התמונות האלה ששודרו במהלך היום. והיה אומר בבוקר של המחרת, כל הכבוד לכם, תודה רבה, אבל המצב נשאר כפי שהיה. הוא עשה טעות מאוד גדולה. מאוד שגם ככה הממשלה שלו נשענת על מיעוט בפרלמנט, זה לא שהוא במצב פוליטי יציב, בכלל לא. אבל היות והוא קיבל את ההחלטה השגויה הזאת, אז במקום לתת לזה לעבור, וזה היה עובר בלי תוקף משפטי, אז הוא מקבל עכשיו את התמונות האלו שרואים בכל העולם. דרך אגב, מי שהכי מפיץ את התמונות האלו והכי נהנה בהם במחאות, זה ולדימיר פוטין, כי הוא דוחף את הפירור הזה, את ההתפוררות של אירופה, בכל מיני מחוזות ואזורים כאלו. ואם מסתכלים על כל כלי התעמולה שלו, בין אם זה Russia Today, ספוטניק, והייתי מוסיף לזה אפילו ויקיליקס, אז כולם שם חוגגים, אומרים, תראו מה קורה שם, mm-hmm. זה דמוקרטיה, זה אירופה, זאת אומרת, ברור שראש ממשלת ספרד רחוי ירה לעצמו ברגל עם ההחלטה הזאת להשתמש במשטרה, הוא היה צריך פשוט לתת לזה לעבור, ולהגיד למחורת, זה לא בר תוקף, כפי שקבע בית המשפט. אבל יכול להיות שצריך להסתכל לזה בטווח הקצר ולומר שאין לכך תוקף, אבל בטווח הארוך, הרגשות הלאומיים של התושבים הקטלונים, לא יכולים להידחק נוכח העובדה שזה כרגע לא חוקי. כלומר, הם יכולים לומר, בסדר, ניסינו משאל עם, הרוב הציבור, רוב העם, מה שנקרא עם, אמר את דברו, אז יכול להיות שנצטרך לעלות מדרגה, נצטרך לעשות משהו אולי תקיף יותר. צריך להבין מהם המניעים האמיתיים של, קודם כל, של נשיא המחוז של קטלוניה. זה בעיקר מניעים כלכליים. משום שקטלוניה זה אחד המחוזות העשירים בספרד, ספרד שסובלת מאבטלה גבוהה, ממשבר כלכלי, והם טוענים שהם מכניסים הכי הרבה מיסים בכל התקופה הציבורית המשותפת של ספרד, ולא מקבלים מספיק חזרה. שהם נושאים על גבם את הכלכלה הספרדית. אבל יש גם עוד טיעון, אני חושבת שהוא טיעון קצת אולי פולקלוריסטי ואולי לא, עצם העובדה שכל מי שנוסע לספרד, אני חושבת, יודע שמדברים על העצלנות הספרדית של מי שגרים במדריד, והחריצות של תושבי ברצלונה והאזורים האלה. אז זה חלק מהטיעון, שהם עובדים קשה, שיש להם כלכלה מוצלחת, ושהתשתיות שלהם מוזנחות משום שהכסף נשאר במדריד, שזה טיעון לגיטימי לגמרי. לכן מה שהממשלה במדריד הייתה צריכה לעשות, זה פשוט לפתוח מסע ומתן על חלוקת המיסים במקום לשלוח את המשטרה, כי זה המניע העיקרי, צריך לומר, כי אין הרבה הבדלים אתניים או מבחינת השפה או התרבות בין הקטלונים לבין שאר האזורים בספרד. המניע העיקרי הוא כלכלי, ולכן מה שהממשלה הייתה צריכה לעשות זה באמת לנהל מסע ומתן רציני, החלוקה מחדש של העושר, של המיסים, במקום לשלוח את המשטרה ולקבל את התמונות הנוראיות האלו שמשחקות לטובתם של הקטלונים. בבוקר שאחרי, תהיה שם התארגנות לקראת מהלך נוסף להיפרדות, או שהם ישלימו בסופו של דבר עם מה שאומרת החוקה? תראי, בינתיים יש לחץ גם של הממשלה במדריד, אבל גם של האיחוד האירופאי, ששולח מסרים מאוד ברורים לקטלונים, ששלחו גם בזמנם גם לסקוטים דרך אגב. אל תחשבו שאם אתם נפרדים, אתם תשארו אוטומטית באיחוד האירופאי. אתם תצטרכו שוב פעם להגיש מועמדות וכו'. וכאן זה נוגע בנקודה מאוד מעניינת לגבי האיחוד האירופאי, שאנשים חשבו בטעות שהאיחוד האירופאי מסמן את סוף עידן הלאומיות, כאשר דווקא בתוך האיחוד האירופאי, משום שהמבנה הזה נותן ביטחון עצמי לאזורים קטנים, להתמודד מול העולם, בתוך האיחוד, גם כמדינות קטנות, זה דווקא מעודד
את התופעות האלו של היפרדות, ראינו את זה בסקוטלנד, אנחנו רואים את זה בקטלוניה, הם לא היו נפחדים אילו הם לא היו מרגישים את המתחייה המשותפת הזאת של האיחוד האירופאי, וזה אחד ההשלכות המפתיעות, הייתי אומר, של עצם קיומו של האיחוד האירופאי. כן, אני רוצה לסיום שנחזור לתמונות המאוד קשות מלס וגאס, ולשאול אותך אם אירוע מז'ורי כזה הוא אירוע שיכול לזעזע את משטרו של טראמפ, שגם ככה יש עליו הרבה מאוד ביקורת בשורה של נושאים. אני לא חושב לזעזע, משום שזה משטר נשיאותי בארצות הברית, זה לא כמו דמוקרטיות פרלמנטריות שראש ממשלה יכול לאבד את הרוב שלו. במשטר נשיאותי נבחרת ל-X שנים נבחרת, מה שכן, בוודאי שיהיה דיון מחודש בשאלת רכישה חופשית והחזקה חופשית של נשקים, דבר שעלה כמובן בקמפיין, אבל להיות וטראמפ תומך בדבר הזה, אז כנראה שברור לדעתי שיהיה עירור על העמדה שלו וביקורת יותר גלויה לגבי השאלה הזאת של רכישה חופשית של נשקים, דבר שטראמפ ובוחריו תומכים בו. גם עצם העובדה שהוא בעצם לא יצא, נדמה לי שאובמה במצבים כאלה היה נעמד על מדשאת הבית הלבן והיה נותן איזושהי הצהרה נשיאותית ולא מצייץ בטוויטר. טוב, לגבי הבדלי הסגנון בין אובמה לבין טראמפ כבר התרגלנו, נראה מה תהיה התגובה שלו באמת בשעות הקרובות. זה עדיין 7 בבוקר, אבל הוא כבר בטוויטר, כמובן כרגלו. אני חושב שכבר התרגלנו לסגנון, אבל השאלה המהותית יותר היא באמת שאלת הרישיונות החופשיים האלו, או היעדר רישיונות ליתר דיוק, לגבי רכישת נשקים בארצות הברית. דוקטור עמנואל נבון, תודה רבה לך.